לפני יומיים עמד הרמטכ"ל, תקשיב, זה דבר, זה כל כך מזעזע. זה כל כך, למרות שאני שנתיים בוועדה ושומע את כל הנציגי צה"ל, אבל זה כל כך מזעזע, זה זעזע אותי, אני יומיים, מאז שהוא אמר את זה, זה פשוט דבר, זה על מחוזות הטירוף. עומד רמטכ"ל במדינת ישראל, עומד מול הציבור, מול אזרחי ישראל, מול אלו שנבגדו, מול אלו שהופקרו על ידו, על ידי המערכת הצבאית, שהייתה אחראית ישירה, שהייתה אמורה לשמור. הוא עומד, והוא אומר את המשפט הבא: נדע לשמור, לשלוט, סליחה, לשלוט, נדע לשלוט, לא פחות, בציר פילדלפי בכל מיני דרכים. נדע לשלוט בציר פילדלפי, היום עומד רמטכ"ל בצה"ל, עומד, אומר, נדע לשלוט בציר פילדלפי בכל מיני דרכים. ואני שואל, אלעזר שטרן, אתה גם היית אלוף בצה"ל. אתה גם היית אלוף בצה"ל. ואני שואל, אני מוסיף לך עוד חצי דקה. חבר הכנסת שטרן, נא תן לחבר הכנסת הלוי להמשיך. גם חבר הכנסת שקלים, בבקשה. אני שואל את הרצי הלוי, ואני שואל גם אותך, אלעזר שטרן. איך הרצי, איך הרמטכ"ל, ריבונו של עולם, לא מתבייש? באמת, במלוא הרצינות. ואני לא בא פה לעשות... רגע, תקשיב טוב. תקשיב טוב. איך הוא לא מתבייש? הרי שני המרכיבים האלו, תקשיב, שני המרכיבים האלו של ציר פילדלפי, שני המרכיבים שנבונים עכשיו על ידו, גם שליטה של גורם אחר וגם אמצעים טכנולוגיים, שני הדברים האלו שמכרו לנו, ואתה חבר בוועדה, מכרו לנו לפני השביעי לעשירי, קרסו קריסה טוטאלית, טוטאלית, ועכשיו ככלב השב על קיאו, עוד פעם, בא רמטכ"ל במדינת, זה פשוט לא יאומן, בא רמטכ"ל במדינת ישראל, היום! כשעשרות אלפי מחבלי חמאס קיימים, ניחא היית אומר חיסלנו, גם לשיטת צה"ל, שנהרגו 18,000, נניח, וזה לא נכון, אבל נניח שהרגו 18,000 מתוך 45,000. היום אתה אומר, סעודים ישמרו! אתם לא... זה באמת, זה הדיוטה התחתונה, כל ילד מפגר, אני לא רוצה לומר איפה. זה פשוט לא יאומן הדבר הזה. רגע, אני אסיים, רגע. ואותו דבר על הטכנולוגיה. הרי הטכנולוגיה הזאת קרסה, הרי היום, אני אומר לך אדוני היושב ראש, יש תעלה בעזה, יש תעלה בצד המצרי. משפט סיום. יש שם סנסורים. למה הטכנולוגיה הזאת לא עובדת? אני אגלה לך, כיוון שיש מדי פעם הפסקת חשמל, והיא לא קורית, כשהיא לא קורית, אז מצמידים את האקדח יותר צמוד לרקה, או מוסיפים כמה דולרים, והופה, יש הפסקת חשמל, וכל הסנסורים הסיסמולוגיים לא עובדים. חבר הכנסת הלוי, תודה רבה. זה הרמטכ"ל מוכר לנו היום.